לירון זסלנסקי בוגרת התואר הראשון ביחבל ולימודים רב תחומיים ותואר שני ביחבל באוניברסיטה העברית, והיא משרתת במשרד החוץ, הייתה בשליחויות רבות וכיום היא מנהלת את מחלקת ירדן סוריה לבנון באגף המזרח התיכון ואגף תהליך השלום, ובקיץ היא תתחיל את התפקיד שלה בתור הקונסולית הכללית של ישראל בדובאי. תודה רבה. אז באמת בתקופה האחרונה יוצא הרבה מידע על מאחורי הקלעים של התפתחויות מדיניות משמעותיות באזור שלנו. אז שלום בעצם הוא לא צומח יש מאין. זה ריקוד, זה קדימה, זה אחורה, גישושים, מגעים, ובעיקר סיפור של אנשים מול אנשים. אנשים שמתקדמים לאט, שבודקים את השטח, שרואים מה אפשר לעשות, מתי אפשר לעשות, והרבה פעמים גם איפה צריך לחכות קצת. אלי עשה עבודת מחקר מרתקת על מאחורי הקלעים. מה קדם למה, איפה היו הזדמנויות, איפה היו האתגרים, ואיך בסוף נקשרו קשרים בין ישראל למדינות מסוימות, ועם אחרות כמובן יש לנו עוד עבודה לפנינו. התמונה של השתי והערב, החשיפה של דרכי הפעולה השונות, של התהליכים שקרו מאירת עיניים בעיניי, ולמעשה פותחת איזשהו צוהר למציאות שנראית איפשהו כמעט מקבילה למציאות שאנחנו מכירים מספרי ההיסטוריה ומסיפורים ששמענו ככה לאורך הדרך עד עכשיו. אתה כותב על תהליכים שהתרחשו במזרח התיכון, מדברים על המזרח התיכון כאזור, כמקשה אחת, שהמזרח התיכון זה מערה כל כך מסובך של ניואנסים בין מדינות, וזה מתקשר למה שברק אומר, הערבים, התרבות הערבית שאנחנו מדברים עליה היא כל כך מורכבת, זה הכללה כמעט גסה של המון תרבויות במדינות שונות שמתנהלות אחרת, של קבוצות בתוך מדינות שמתנהלות אחרת, שבאמת שמי שנכנס ונובר ופועל ככה לבניית הקשרים עם המדינות האלה צריך להבחין את כל הניואנסים האלה, לראות איך לדבר עם מי, ורק ככה אנחנו יכולים להתחיל ולבנות משהו שהוא ארוך, שהוא בר קיימה ושהוא מביא אותנו לידידות ארוכת שנים כמו שיש לנו עם הרבה גם עם מדינות השלום החדשות וכמובן גם עם הישנות. אלי, תודה רבה על ההזמנה לשבת כאן. אני נורא מתרגשת. לשבת אפרים הלוי, שמעון שמיר, מרק באותו הפאנל זה לא מובן מאליו, ואני באמת שמחה להיות כאן גם בתוך הבניין הזה שהיה הבית בשבילי למשך הרבה שנים, והרבה שנים לא הייתי פה, אבל הדלתות אותן דלתות, מספרי החדרים אותו הדבר, ורק רחלה לא נמצאת במזכירות החוג ליחבל, זה הכל במקומו. אז באמת אפרים כאן ושמעון שמיר ששמענו קודם זה ארכיטקטים של השלום עם שכנותינו הקרובות, אנשים שתרמו כל כך הרבה לתהליך השלום, לביטחון המדינה. ובאמת אני רוצה לדבר קצת על התפקיד הנוכחי שאני עוסקת בו היום כמנהלת ירדן סוריה לבנון. אני כבר יושבת על התיק הזה משהו כמו 4 שנים ואני רואה איך כל מה שעושים לאורך המסע הזה של בניית יחסים לקראת יחסי שלום, איך זה נבנה, איך זה מגיע לאיזשהו סי בחתימת ההסכם, ואחר כך זה לא מפסיק שם, זה ממשיך אחר כך, ואני חושבת שהעבודה הקשה יותר מתחילה איפשהו אחרי שחותמים את ההסכמים, היא קלה יותר נפשית כי זה בחוץ, אבל היא קשה יותר כי עכשיו יש לך ציבור שלם במדינה שלך וציבורים אחרים שאתה צריך להוכיח להם איפה זה טוב. ובאמת אפרים הלוי שהוא אחד מהמוני התווך של השלום עם ירדן שהרבה מזה פשוט חווים ליחסים הבין אישיים שלו עם המלך חוסיין, עם הבכירים אחרים בירדן הביאו את המדינה הזאת ממצב של מלחמה למצב של שלום איתנו. שמעון שמיר שהיה השגריר הראשון בירדן שהייתה לו את הזכות לייצר ולייצב את הבסיס ואת התשתית של היחסים האלה למה שהם נמצאים היום, התשתית שהונחה אז, ההסכמים שהוא הביא לחתימתם, הוועדות שהוקמו, התבנית הזאת של מנהלת את יחסי השלום עם ירדן קיימת עד היום, כאילו אני 28 שנה אחרי, מנהלת את הוועדות שהוקמו אז, מדברים על דברים שאני רוצה לחשוב שהם קצת שונים מהדברים שדיברנו עליהם, כי בכל אופן הייתה איזושהי התקדמות, אבל בסוף המסגרת היא אותה המסגרת.
ויסודות שהונחו לשנים ארוכות משמשים אחר כך לשנים ארוכות קדימה כדי, כדי להמשיך. ברק, לעומת זאת, אתה מסמל בשבילי את המעבר אחד מתהליך לשלום. אחרי יותר מעשור אני שרתתי בדובאי בין 2008 ל-2010, כשהנציגות הייתה חסויה, שעבדנו שם תחת, תחת כיסוי, שהסתרנו בערך חוץ מהמעגל המאוד מאוד קרוב אלינו בישראל, את איפה אנחנו נמצאים ומה אנחנו עושים. אני התחלתי, שרתתי בקוסטריקה, ואז נעלמתי מהעולם לבערך 3 שנים. אז מלהסתיר את זה, במשך שנים ארוכות מתקשר אליי דובר המשרד יום אחד, והוא אומר לי, אז נכון כל מה שאמרו לך לא להגיד עד עכשיו? אז בואי שבי וצפרי. אז ישבתי מול ברק, בתחושה של אי נוחות, שמלברתי עד היום כשאני מדברת על, על הנושא הזה, והתחלנו לספר. התחלנו לספר מה היה שם, איך היה שם, איך עשינו את זה. ובאמת, קודם כל, תודה על התפקיד שלך בפריצת הסכר האישי שלי. ותודה נוספת על זה שבאמת ישבת וסיפרת את הסיפור שלנו, של אנשי משרד החוץ, שישבנו שם כ-20 שנה, יותר און, יותר אוף, בצורה מאוד אמיתית, רגישה וסוחפת. אז איפה הסיפור שלי נכנס? הסיפור שלי מתחיל בקוסטריקה ב-2008. אני דיפלומטית חדשה, תפקיד ראשון, משמשת שם כמספר 2 מדיני משולב ומנהלי, שזה אומר שאני גם הקונסול לעניינים קונסולריים. מה שאומר שהטלפון הנייד שלי זה טלפון חירום שכל ישראלי שיש לו בעיה מתקשר אליו. ואני ישנה, אמצע הלילה, מצלצל הטלפון, אני בטוחה שמדובר בעוד אחד שאיבד את הדרכון שלו, או שיש כמה שבועות לפני כן מישהו התקשר ושאל אותי אם יש צונאמי. ואני באמצע הבית בקוסטריקה, סן חוזה, אין שם ים. ואני מסתכלת החוצה ואני אומרת לו, עד כמה שאני יודעת נראה לי בסדר, אבל תן לי שנייה, אני אבדוק. אז הטלפון מצלצל, וזה לא מקרה קונסולרי, זה לשכת מנכ״ל משרד החוץ, בחור בשם עודד יוסף, שהיום עושה מנכ״ל מזאת, סגרנו ככה מעגל אחר, ואומר לי, תגידי, יש תפקיד פנוי בדובאי, את רוצה לנסוע? חשבתי על זה 2 שניות, ואמרתי לו, לא, לא, אני פה, כמה, עוד מעט 4-5 חודשים, התחלתי להתרגל, הכל נראה לי מוכר וברור, לא, תודה, אחלה, תודה על ההצעה. כמה שעות אחר כך אני מקבלת עוד טלפון מחברה שכבר שרתה במפרץ, שהיא אומרת לי, תגידי לי, את נורמלית? לא, זה לא שאלה שהתשובה אליה היא לא. התשובה אליה היא כן, מתי עוברים. חשבתי על זה עוד רגע, אמרתי, וואלה, יש משהו בדבריה, התקשרתי חזרה ואמרתי, טוב, אז עודד, אז כן, מתי עוברים. ותוך חודש המחולה שלי הייתה בים, יחד עם כל חפציי, ונחתתי לי בדובאי חודש אחר כך, כשאני מסתכלת על כל ההכשרה שקיבלתי בקורס צוערים במשרד החוץ, שבאמת מכשירים אותך להיות דיפלומט. אז 60 שניות על מה זה להיות דיפלומט, מה מלמדים אותנו? תפקיד של הדיפלומט באמת מקיף המון, המון תחומים שביסוד שלהם עומדת, עומד הצורך לייצג את מדינת ישראל בעולם על כל גווניה. אם אנחנו מדברים על עבודה מדינית, אז אנחנו מקדמים את האג'נדה המדינית של מדינת ישראל, את קווי המדיניות, להרחיב את הקשרים המדיניים בכל מדינה שאנחנו נמצאים בה, לעבוד מול פרלמנטים, מול מכוני מחקר, לקדם את האג'נדה הישראלית באום, ועוד ועוד. אנחנו עוסקים הרבה בדיפלומטיה כלכלית של קידום קשרים כלכליים בין, בין מדינות, גם ברמה אסטרטגית, אבל גם ברמה הכי פשוטה של קשר בין אנשי עסקים. לי יש טכנולוגיה, לך יש צורך, בואו נעבוד ביחד. דיפלומטיה תרבותית, ייצוא התרבות הישראלית, ככה להראות את הפן היותר רך של מדינת ישראל בעולם. דיפלומטיית פיתוח, סיוע למדינות מתפתחות, בתחומי החקלאות, בתחומי המים, העצמת נשים, כל דבר שיכול לפתוח את ישראל לעולם, את העולם לישראל, ולעשות ככה עבודת יחץ מאוד מאוד מרוכזת של כל מה שיש לנו להציע על, על כל גווניו. ואז אני מגיעה מסן חוזה, יורדת מהמטוס בדובאי, צריכה לשים את כל האירוע הזה מאחוריי, כי זהו, כי עובדים הפוך. אנחנו תחת מעטה סודיות, יש מעגל מאוד מצומצם של אנשים, מאוד מפוקח של אנשים, שיודע מי אנחנו, מה אנחנו ומה אנחנו עושים, ובתוך המעגל הזה לעבוד, ואיפשהו כל הדבר הזה
צריך להתרחש לצידו מאמץ מתמיד, מסוג אחר לחלוטין, של בדיקת גבולות, של ניסיון לפרוץ קדימה, של להרחיב את הקשר, להרחיב את ההיכרות, להרחיב את הידיעה, כדי להנגיש את ישראל לאותו עולם, כדי להגשים את מטרת העל, שמטרת העל היא בסוף, נורמליזציה, שכל האירוע הזה יהיה רגיל. אז איך עושים את זה? איך עושים את זה הפוך? אנחנו עושים סוג אחר של בניית קשרים. אנחנו מדברים על המישור המדיני, שזה בעצם האישור המרכזי, המישור המרכזי שאנחנו עובדים בו, שזה קידום שיח. הכי נוח זה לקחת את הנושאים המשותפים, נושאים אזוריים, הנושא האיראני שהשיח עליו הוא מאוד like-minded בסופו, ובעצם לראות איך אנחנו פותחים ומרחיבים. בדיוק היום בשיחת מסדרון ככה לפני שיצאתי פגשתי את יוש זרקה שהיה ראש המשרד הראשון בבחרן ואמרתי לו, סיפרתי לו על הפאנל ואמרתי לו שאני נורא מתרגשת, כי אמרתי לכם שאני נורא מתרגשת, והוא אמר לי אל תשכחי להגיד שב-1999 אני וברוס לקחנו מכתב לבחרן ולאמירויות ולמדינה נוספת שמציע לפתוח שיח בערוצים המודיעיניים. אז אפרים, חייבתי ליום שאני אגיד את זה, אז אמרתי. ופה התפקיד שלנו, במי שנמצא ויכול לפתוח את הדלת, לפתוח את הדלת לכולם. כי בסוף כל סוג של שיח הוא חשוב. וכמובן, אם אני אחזור על זה בטח עוד כמה פעמים, לדחוף לנרמול, לפתוח, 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 כמה שאפשר. בתחום הכלכלי עבדנו המון, זה היה אחד הנושאים המרכזיים שהתעסקנו איתם, שהיה באמת קידום של קשרים כלכליים ומסחריים בין חברות. יצוא של טכנולוגיה ישראלית, הטכנולוגיה הישראלית מאוד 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 מסקרנת, סקרנה, וככל הנגירה תמשיך לסקרן את המפרץ. בסוף, שוב, מדובר באנשים שיש להם יכולת לרכוש כל מה שהם צריכים לרכוש, ויכולת להבין ולדעת גם בדיוק מה הם רוצים, ומאוד התעניינו בטכנולוגיה ישראלית, לפעמים בצורה מאוד ספציפית, לפעמים בצורה יותר רחבה, והתפקיד שלנו היה להביא את האנשים האלה. הקשרים הכלכליים שימשו אותנו גם איפשהו לייצר את הקשרים בין אנשים, כי בסוף שלום זה בין אנשים. כשאנשים יכירו אחד את השני, ככה יצמח שלום אמיתי, ארוך ובר קיימא. מעבר לקשרים כלכליים, ניסינו להרחיב את זה קצת. איך אנחנו יכולים לקחת את הקשרים הכלליים ולפרוס אותם טיפה יותר? אז ניסינו להתפרס לתחומים יותר רחבים, שיותר ישלבו גם סחר וגם היכרות. למשל, כל הסיפור של טלמדיסן, קשרים רפואיים. כשרופא ישראלי מרחוק יטפל בסוכרת של אמירתי, עשינו פה כברת דרך. ואחר כך לקחת את זה עוד טיפה קדימה, ללכת ל-Healthcare City בדובאי, ולראות איך אנחנו מייצרים שם שיתופי פעולה ארוכים עם מוסדות, עם דברים שהם טיפה מעבר. אם אתם מסתכלים על נתוני הסחר, ואתם מסתכלים על הקפיצה הבאמת הפנומנלית בנתוני הסחר בינינו לבין האמירויות בשנה האחרונה, סחר שמגיע להיקף של 1.4 מיליארד דולר, זה לא מהסכמי אברהם וקדימה. תרבות העסקית האמירתית היא מאוד איטית, תהליכים מאוד מאוד ארוכים של בניית אמון, ברק הזכיר את זה, אתה לא נכנס ומוכר את מרכולתך תוך שנייה ואנשים זורקים עליך כסף, זה לא, זה תהליכים מאוד מאוד ארוכים של בניית הקשר, של רכישת אמון, המון קפה אתה שותה לפני שאתה בכלל מגיע לדבר על ביזנס. הסכמי אברהם כן פתחו את הסכר, כי הם עשו את זה, שאתה עושה את זה בגלוי, זה הרבה יותר קל, פרוצדורלית, גם. זה אפשר לכל הדברים שהגיעו לכמעט הבשלה, להוריד את מחסום הפחד, לפרוץ איתם קדימה, ופה אנחנו רואים את הגרפים המאוד מרשימים של הקפיצה בנתוני הסחר. זה מה שעשינו וישבנו שם 20-25 שנה, וניסינו לעשות, להקים תשתית. אחר כך יבואו ויבנו עליה. אני אסכם. הייתה לנו שם הגישה באמת לדרגים הכי גבוהים. קראתי את הספר של ברק ואמרתי גם לעצמי וואו. ואני קוראת את הספר של אלי ואני רואה איך אנשים ניגשו ודיברו עם מי שהיה צריך לדבר בקשרים הגבוהים, אבל בסוף אנחנו, בתפקיד שלנו כדיפלומטים שיושבים במקומות האלה או ישבו במקומות האלה לפני שנפתחו היחסים, זה לבנות את התשתית. שברגע שנפתח הברז, שנפתח הסכר,
אז אנשי עסקים מגיעים למקום שהוא מוכן עבורם, גורמי הממשלה מגיעים למקום שהוא מוכן עבורם. תראו עכשיו ברכבת האווירית של ממשלת ישראל לאמירויות, כולם יכלו להגיע לאקספו, אבל הפגישות שנוצרו שם, ההסכמים שנחתמו מאז, וכל תשתית שהוכנה במשך שנים ארוכות. ובסוף, בסוף, בסוף, זה הזכות שנפלה בחלקי כדיפלומטית בשירות החוץ, להיות חלק מהבנייה הזאת, להיות חלק ממי שהניח את התשתית הזה, ועכשיו בקיץ לצאת לשם שוב בגלוי כראשת הנציגות, ולראות איך לקחת את זה עוד 1,000 צעדים קדימה.